בפרשת תזריע, רש"י מביא דברי חז"ל על סמיכות הפרשיות, שפרשת שמיני בסוף, בהמה טהורה ולא טהורה, ועכשיו האדם. הוא אומר, כמו שבמעשה בראשית הבהמה נבראה לפני האדם, אפשר לסגור את הדלת, יש שם רעש. כך, לגבי כשרות, בהמה טהורה, בהמה לא טהורה, אדם טהור, לא טהור, בהמה קדמה לאדם. טוב. אבל מה זה חשוב? מה זה אומר? אפשר לחשוב פה זה סתם סמיכות פרשיות? לא. זה חוזר לדברים. ביסוד הבריאה, שהבהמה קודמת לאדם. כמובן, אצלנו זה לא זהה טומאה וטהרה של הבהמה. כשר ולא כשר לאכול. טומאה וטהרה של האדם זה אם להיכנס למקדש או לא. כל אחד טומאה וטהרה שלו, בהמה זה לאכול, ואדם יחס אל הקודש העליון. על כל פנים, הבהמה נבראה לפני אדם. אומרים חז"ל שם, אחור וקדם צרתן. הקדוש ברוך הוא יסר את האדם קדימה ואחורה. הוא יכול להתקדם, הוא יכול להשיג את החור. מה שהזכרנו, בחירה חופשית. יכול לטפס לעילה מעל הבהמה, הוא יכול להידרדר פחות מהבהמה. אם הוא מתעלה, אומר, בשבילי נברא העולם. אם הוא מדרדר, אומרים לו, יתוש קדמה. יש אומרים שהאדם נברא מן הבהמה. גם הספורנו מביא. ויהיה אדם לנפש חיה, בהתחלה הוא היה נפש חיה, שלא דיבר. אחר כך השם נתן בו צלם אלוקים, דיבר. כמו במדע. אפשר לסגור את הדלת וצועקים שם כל הזמן. אדם בא מן הבהמה. תמיד מזכיר בדיחה. זה נכון שאדם בא מן הבהמה? אני לא יודע, לא הייתי אז. אבל זה לא מעניין אותי. מעניין אותי אם הוא כבר הגיע. ומה התשובה? עוד לא הגיע. כלומר, האדם, יש לו מרכיב אלוקי, ויפח ופח נשמת חיים. יש לו מרכיב בהמה. החיה שבאדם. ספר התניא. הנפש האלוקית, הנפש הבהמית. הוא מורכב. הוא בא מן הבהמה, ויש בו مغترين بهم نمسلك بهمات ندموه يسلب غافل لتلات ورب ليتكم بإمو السوق راك יכול ולשתות דברים כאלה ובהמה משכילה לו יותר אם הוא מתעלה לילה לילה זה מבנה הבריאה ככה השם בחוכמתו ברא את הבהמה קדמה ועל יסודה על יסודה נברא האדם. מי זה צועק פה? ערבים ברחוב. זה מה שהם יודעים. טוב. איך אומר הרמב"ם? לא יהיה צועק בשוק כבהמה. לכן ביקשתי מהם כדי להדגים. תודה, אמצעי אודיו-ויזואלי אחד. הנה. ברחוב, הרב קוק אומר, אורות הקודש כרבק, נברא מן הבהמה. אפשר להבין את זה בטוב או לרע. נבראתי מן הבהמה, אז אני יחסית לבהמה, אני מעולה. כלומר, לתפוס את זה כתירוץ להידרדרות. כבר גם להפך. כלומר, נבראתי מן הבהמה. אני צריך לעמוד על המשמר שזה לא יקרה. חרב פיפיות. הידיעה הזאת שאדם בא מלמד. כל מקום שפקחו המינים, תשובתם בצדם. המינים יכולים לפקור. כלומר, אתה בא מן הבהמה, אתה בהמה. תקשיב, להפך. אני בא מן הבהמה, ואני צריך לעמוד על המשמר, שלא אחזור להיות בהמה. מבוחד נוצר. בהמה. עד שהקדוש ברוך הוא העניש אותו שיחיה כמו בהמה. פר, כמו פר, הולך בשדה, אוכל עשב. כל אדם יש בחירה חופשית. הוא מחליט מה לעשות. למה רש"י הביא את זה? הרי יש הרבה דברים. המידה של עצמו. למה רש"י בוחר במדרש הזה ולא במדרש הזה? יש אומרים, יש יותר דיו בטיפה שנשארה בקולמוס של רש"י. יש יותר חוכמה בטיפה מכל האוקיינוס. טיפת דיו שנשארה בקולמוס. לא משהו כזה, משהו לא כזה. הוא הכיר את כל המדרש. הוא לא כתב. הם אומרים, למה רש"י כותב את זה? למה הוא לא כתב את זה? והוא לא ידע מדרש. פעמיים שלוש בתורה, הוא מסביר שיטות. אני מסביר את הפשט, או מדרש שמתיישב עם פשוטו של זה. זה אומנם מדרש, אבל הוא משתלב בפשט, ברצף. אז יש בהמות טהורות, יש בהמות טמאות, יש מותר לאכול, יש אסור לאכול. אתה אוכל טהור, אתה אוכל טמא, אתה נטמא. ומתוך כך יש גם מושגים יותר רגילים. ומכאן לדין הראשון. بشكل تزغية بيلدزها خالص. تمام كده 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 شوية لا ما يتعب מה היא עשתה רע? היא עשתה את הדבר הכי טוב בעולם. ללדת. דבר נפלא ללדת. קורבו. אם כל חי. מה רע בזה? טבעי, יפה, מצווה. ראשית האדם, משפחה, למה יתנו? תשובה. גם בדבר. הכי טבעי, הכי יפה, הכי נסגר. יש צריכת סוכית מאוד. מזהר. דומה אורל. הוא פנה לנצח. שבע ימים, 12 יום, 14 יום, נגמר. אבל גם בזה יכולה להתערב. גם בקשר בין איש לאשתו יכול להתערב. גם אישה, טהרת המשפחה. גם כשמתחתנים, טהרה. מילת הקסם המודרנית זה טבעי. לא כל כך פשוט. גם בטבעי יש טוב. כי אדם בא מן הבהמה. יש בו עדיין מרכיבים שלו. אבל להתחתן זה כל כך נפלא. לברית מילה, לחופה. לתורה, לחופה ולמעשים טובים. יצא להיות למעשים טובים. ילד קטן, לתורה ולחופה. או לפחות, תורה, חופה ומעשים טובים. מה, לפני החתונה הוא לא עושה מעשים טובים? ודאי. היה חופה. הוא עושה מעשים סופר טובים, יותר טובים מאי פעם. מעשים טובים, כלפי אשתו, כלפי הילדים, כל כך הרבה חסד. נכון, ובכל זאת, עמוד על המצוות. הכל יכול לדרום. הקשר המשפחתי, הקשר עם הילדים, יכול לדרום. ובאמת אחר כך, עכשיו צרה. מה זה צרה? אתה מדביק. האישה הטהורה הקדושה שנולדת ממנו בת, לטומאת הצרה. גם הגוף של האדם הוא בצרה. השם ברא. טוב, טוב, האדם, טוב מאוד. אבל יכול לדבר. אני לא מדבר. לשון הרע. מה זה לשון הרע? מאיפה זה מתחיל? דבר. איך קוראים לזה? זכון. דבר חופשי. אדם דבר חופשי. יכול לדבר. נגיע למצב הזה. מה, אז אי אפשר לדבר חופשי? לא. לא לזמן. גם פה תלומה הורגת. תלומה נורא. חז"ל אומרים, יש לך על הלשון שתי חומות, עיניים ושפתיים. זה היה מאוד. אז מה, אני אהיה עכשיו בלחץ אטומי לפני כל מילה שאני אומר? כן. اسمع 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 لا لا يا خات سيبيان يا خات سيبيان شو بيكير אצל החבר שלי חזר חפש נזהר שתקנים לא החפץ חיים דיבר נונסטופ ולאו דווקא חומש העניינים של עם ישראל שהציבור דיבר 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 אבל אני הפסיק פירור לשון ודאי אסור לדבר אבל אסור לדבר הדיבור הוא יותר קל מהעושה לעשות כבד, יצר הרע, נתגברים הדיבור הוא זורם שמירת הלשון ברית לשון זה אותו עיקרון תרומת לידה אותו עיקרון תרומת שרה אותו עיקרון אדם הבהמה קדמה לו אבל הוא עדיין קצת יכול להיות לגמרי מבול ובאמצע הפרשה והיום השמיני זה כבר עובר כל גבול תנגד הרבה תפזים אותו חותכים. אתה כזה אכזרי? מה אתה רוצה ממנו? מה הוא עושה לך? הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה? ברא אותו ככה. אז הוא יודע. מתנפל עליו. אכזרי, חותך. יש מדינות, הגויים, אסורים ברית מילה. כי זה אכזרי. לא מבין לה. אברהם אבינו. הצטווה על המילה, שאל, הנער אשכול ממרא. אמרו לו, הנער אשכול, אל תמות. אבל כן, סיבה. אתה תהרוס על עצמך הכל. אתה מלמד. כל המין האנושי, זה התורה, זה עדין, זה טוב, זה נחמד, עבודה זרה, זה פראי. עכשיו אתה תהרוס את כל ההשפעה. אמר לו, אשכול תמות. מה אכפת לי כל ההשפעה? הכל. אל תתחתן. תמות השם המעמוד. לכן, סליחה אשכול, ממרא אמר. לכן, השם נתגלה על אברהם אבינו באלוני, ממרא, כי יעץ אותו. ניסיון קשה לאברהם אבינו. הוא כולו חסד, איך הוא יכול לעשות דבר כזה לילד? מה אתה רוצה ממנו? ילד, ילד. אבל גם בו מקוננת הנפש הבית. ולכן מיד כשהוא נולד, מיד תשעה מיד, מיד מסלקים את הרעיון. יש אורלה, דבוקה בה. אורלה זה כמו כיסוי. ומלתי את אורלת לבית. לפנים, נשמה, תורה, קדושה. מחוסה, אטומה, חסומה. לכן, גם התינוק החמוד הזה עמוד על המשפט. אבל לא רק בין 8 ימים, מה הוא יעשה כבר? בסדר. כרגע נולד, מטביעים חותם. ואומרים, תינוק יקר, ידע לך, ככה זה החיים. יש דברים, צריך לחתום. אי אפשר, הכל. עברו בוכה, די לחתים את זה. בחיים לפעמים בוכה. לא הכל כזה זרום. אבל ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותו. נכון. ברא אותו עם העולם. ידוע, נו. מה יותר יפה, מעשה אדם, מעשה השם, מכירים את זה. הוא ברא אותו, אז למה הוא ברא אותו עם העולם? כדי שיהיה סדק עם העולם. אם כבר אתה שואל שאלה כזאת, תשאל שאלה יותר כבדה. למה הוא ברא אותו עם יצר טוב ויצר רע? אם הוא ברא אותו עם יצר רע, סימן? סימן כן. הוא צריך להתגבר, יצר רע. לא לזרום אחרי יצר רע, כמו שאנשים אומרים. ככה אני. קבל אותי כמו שאני. ככה אני מתחבר. ככה אני מרגיש. אז מה? טענות עצומות נגד התורה. היא נגד הטבע. אבל מה זה הטבע? מי קובע מהטבע של האדם? הטבע זה הנשמה. והנשמה היא טהורה. האלוהים יצא את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. את הבהמה לא סימנתי. גם ילדה לא סימנתי. יש חתירים. האם לא עושים הברית מילה בגלל שהיא לא חייבת במילה, אבל לא היא חייבת במילה, והיא נולדת ממולה. כמו שתינוק נולד ממול, היא נולדת ממולה. נפקא מינה, זה לא הנושא. חכה. אבל היא אומרת, היא הולכת על זה, בריתך שחתם בלשון. אבל כללי, נוסף. ומתי מלאים? ויום השני. נערת. 7, 8 מאות. למנצח על השנית. נבל משמונה. עד יורב 7, 8. גם המצור. לא למד. שמינית זה גם. מעל התנית. חנוכה, יאללה. אדם צריך להתרומם מעל הטבע שלו. אבל אמרנו שהשם ברא את הטבע. כן, הוא ברא את הטבע. עם סיבוב להתרומם מעל. כן. כדי לתת לנו עבודה. זה שאל תומס רופי, מה יותר יפה, מעשה השם, מעשה אדם? אמר, מעשה אדם. לא זאת אומרת דבר כזה. חיטה אולי. כשתה נובל. אמר, לא, לא, לא. ציפי לשאול אותך, למה אתה ניסים לי? ידעתי שאלה. ולכל מה שהשם ברא צריך עשייה. שנאמר שבר אלוקים לעשות. כמו שאתה קונה ארון, להרכבה עצמית. למה לא ארון נראה? קשה לסחוב, קשה להעביר במדרגות, להרכבה עצמית. זה עולם, אדם להרכבה עצמית. עשה זאת לעצמית. יש לך כל עצמית, מרג, מרגים. כך השם גזר, שאנחנו נהיה שותפים, הבהמה לא. האפרוח יוצא מן הביצה, הוא כבר יודע את הכל. רואה שואל, בורח. איך הוא יודע? מה, בביצה הוא קרא מדריך שואלים? הסוסון נולד, חצי שעה כבר עולה. אחרי חצי שנה, חצי שעה. חצי שנה, שנה, שנתיים, שנה. כל אחד مسافة وأتعب كتير يعني يتكتان عربي من شيء هو يتصل يعني هو بين شيء وكفا هو يتصل الولد شلانه هو صغير لأخيل وتنكتب وتنكتب ما تنكتب אבל נחכה שיש הוא עדיין לא יכול לצאת נראה אם יעדים שלנו אז הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה שותפים למעשה למה הוא ברא עולם עם עוול? הרי בני אדם שווים סוציאליזם קומוניזם אז אם בני אדם שווים למה יש עניים ושווים? זה עבודה שלנו דיין שדן דין למפעליתו, שותף למעשה. זה צדק משפטי, אבל גם צדק חברתי. עבודת האדם. האדם נברא עובד, מערן. אדם נברא, כל מה שיש בעולם, הוא בכוח ובפועל. אדם הוא בכוח והוא לא בכוח. הוא צריך להוציא את עצמו מן הכוח הזה. יש גם כוחות שליליים, וצריך לבחור, כן? האדם עובד על זה, כי במחיתו, האדם עובד. זה לא חצי בהמה, חצי אדם. יש שמה אלוקי תליונה, אבל יש חסמים, העורלה חוסם. לעם ישראל נקראים מולים, עשרת נדרים. הנודר למולים. אני נודר לא למכור גלידות למולים. זה ליהודים. אפילו ערבים. וזה לא לגויים, אפילו מולים. הנודר לערבים זה כל הגויים, אפילו מולים. ולכל היהודים לא, אפילו לא. מערל. הגויים במהותם ערבים. וישראל במהותם מולים. מה כדי לכם? הגוי הערל הזה. אנחנו מהליפים מילים. אבל צריך להוציא את זה מן הכוח לפועל. על ידי ברית מילה. ולדעת זאת, אדם הראשון, הוא נולד. כתוב שמי שנולד מעול בימינו הוא יהיה צדיק. כן. בתנאי שהוא לומד תורה ומקיים מסילת ישרים. לא לעשות מזה יותר מדי עניינים. פעם אחת נולד לו ילד מעול. נולד הרב ציוד אמר, הילד שנולד מעול. אמר לו, תראה, לפעמים יש מומים קלים. לא התרגש יותר. אמרו לו הרב, מצאו פרה אדומה. לפעמים יש פרות קומות. לא התרגש. אז השמינית, טרנסנדנט, מעל להתעלות, מעל הטבע. פילוסוף רוסו, בעד הטבע. תיאורטי, אדם נולד בטבע. אחר כך, החברה קלקלה. הפרא העצים. זה יפה מאוד בתיאוריה, אבל זה לא כך. אנשי הפרא לא יוצא. פעם הביאו אינדיאנים לאירופה, לדרום, והוא יציב. האינדיאנים, רוצחים, אכזריים, לא כך. לא יותר צדיקים מהאירופה. איך אומרים בישיבות? זה טריפה, זה מזור. נולד איל פרא אדם, הוא נולד היום. אם לא, הוא חנך. אמרו לו, מילה. וגם גומלתם את אורלת לבבכם. כן, שלושה דברים. גומת הילד, גומת הצרת, Oğlan, do koljene išlo šano vinio, to je sao će ražje ivi. Adam, da, אחר הבא. אני צריך להיות, טוב, עד כאן.